ברוכים הבאים לסקרינז לייב, מערכת טכנולוגית מתקדמת, פרי שיתוף פעולה בין סקרינז לאיבנטר. אני דרור גלוברמן, מגיש התוכנית נקסט בקשת 12, אני מרצה המון באונליין, אבל חוויה כזאת עוד לא ראיתי. חוויה צפייה, אינטראקטיבית, איכותית וחדשנית מהמחשב או מהנייד, או אפילו שידור ב-HD שאפשר לראות בטלוויזיה הגדולה מהסלון עם כל המשפחה. אז בואו נדבר על חוויית הצפייה. כשנכנסים לאירוע, אתם רואים את כל מי שנמצא איתכם יחד באותו הרגע בלייב וידאו או בתמונה. כל אחד מכם יכול לראות את הקהל קצת אחרת. תוכלו לסנן את מי שאתם רוצים לראות לפי העדפות שלכם. נגיד שאתם רוצים לראות רק את החברים שלכם, או רק אנשים שגרים ממש בסביבה שלכם. פשוט לוחצים על כפתור הפילטר בתפריט ומחליטים מי ישב איתכם באירוע. והנה המקום להכיר ולהתכתב אחד עם השני. פשוט לוחצים על כפתור הצ'אט כאן למעלה, ואפשר לשתף את כולם במחשבות שלכם. שתפו אותנו גם במשהו מעניין, ואולי נראה אותו לכולם ונתייחס להערה שלכם ממש בשידור. ראיתם מישהו בקהל שמעניין אתכם? לחצו על תמונת האדם שאיתו תרצו לשוחח, ותתחילו לדבר בפרטי. במיי-צ'אט תוכלו לראות את כל היסטוריית השיחות שלכם באותו אירוע. יש לכם שאלה שתרצו לשאול בווידאו? פשוט לחצו על האייקון, הקליטו את עצמכם, שילחו אלינו, אנחנו נשדר את השאלה שלכם לכולם. היי דרור, אז מה עוד אפשר לראות פה? תודה על השאלה. בסקרינז לייב תמצאו המון סוגי תכנים שירגשו, יעניינו וישירו אתכם גם בשידורים חיים, גם ב-VOD. למשל, הופעות חיות, הרצאות מעוררות השראה, סדנאות בישול, שיעורי ספורט, קורסים לצילום, שיחות עם מי שתמיד רציתם לשמוע, או כיתת אומן עם המוזיקאי שאתם הכי אוהבים. את כל זה תוכלו למצוא במגוון קטגוריות וערוצים בסקרינז לייב. אהבתם, התרגשתם, רוצים למחוא כפיים? פשוט תקליקו על האימוג'י. תודה רבה. נתראה בסקרינז לייב.